טוב, משגב 2015, תחרות בינלאומית, תחרות אופני ערים. תחרות מגניבה, תחרות וויפים, תחרות דואל סללום, קרוס קאנטרי, אירוע מדליק בפני עצמו. אירוע אופניים, תחרות הכי גדולה בארץ, האירוע הכי מושקע. אופניים במשגב זה ממש תרבות, מסורת. לראות דבר כזה נותן המון סיפוק. בהחלט מרגישים שהקהילה כאן נושמת וחיה אופניים. תופעה חיידק הטבעי הבריא, בריאות, כושר ואושר. סלום זה תחרות שבה מתחרים בזוגות, אחד נגד השני, על מסלול שהבנאים שלו משתדלים מאוד שיהיה זה ב-100%. שני אנשים ראש בראש, מסלולים נפרדים, בעצם אין מגע ברוב המקרים בדואל סללום, וזה לא על זמנים ולא על נגד השעון, צריך להגיע ראשון לקו סיום. התחרות היא אותנטית, היא כאן ועכשיו, ואתה רואה אותה ומרגיש אותה בעיניים שלך. זה מוציא מהרוכבים יכולות שלדעתי לא קיימות בתחרות שהיא נגד השעון. ספרינטים, כוח, קפיצות, סיבובים מהירים, אקסטרים. להיות רוכב שטח קרוס קאנטרי זה קודם כל מדובר על ענף שהוא מקצועי לכל דבר, מדובר על ענף אולימפי, דורש הרבה כוח מתפרץ, יכולת ריכוז מאוד גבוהה. זה מתחיל באמת ממה שאנחנו קוראים רוכבי סוף השבוע, האבות, האנשים שיוצאים מהמשרד ורוצים קצת לנקות את הראש, ומתחיל לחלחל לאט אט לדור הצעיר. זה כיף, זה מענה, זה משחרר, אתה חושב רק על זה. זה לא רק הדרכה ספורטיבית, אלא גם הם מקבלים הדרכה מנטלית, כי לדעתי זה חלק לא פחות חשוב מהנפש של הספורטאי. מנטלי ורגשי ופיזי. הם נופלים, הם קמים, הם מתגברים, הם ילדים עם המון המון רצון, עם המון המון יכולות. ענף האופניים במשגב הוא אופניים מוביל, הוא אמצעי נפלא לחינוך ילדים, לעצמת הילדים, בונה אופי. דואגים שזה יהיה משולב ביחד. רצינות בחוג, רצינות בלימודים, רצינות בחברה. ניצחון, לא רק פודיום. בשביל זה באתי. כמה זה קשה? וואו, זה קשה שאי אפשר להסביר. מי שלא ניסה, כנראה שהוא אף פעם לא יבין ולא יאמין. זה מין ההרגשה הזאת ששורף לך ברגליים אחרי שאתה עולה הרבה מדרגות, ואז אתה ממשיך עם השורף הזה, אתה פשוט צריך לרכב על זה שעה וחצי. אחד המסלולים הכי מאתגרים והכי טכניים שהיו, גם בירידות וגם בעליות, שיפועים מאוד חזקים. סיבובים צפופים. זה היה מסלול קרוס קאנטרי אמיתי ואינטני, שלא נתן יותר מדי נקודות לנוח. מהפתיחה פתחתי חזק, ביחד עם שלומי, פרצנו קדימה. שנייה של חוסר ריכוז, מצאתי את עצמי על הרצפה וגם איבדתי את האוויר בגלגל הקדמי. בסוף ההקפה השנייה כבר הגעתי לגיא ניב. רחבנו קצת ביחד בהקפה השלישית, אבל משם הוא לחץ קדימה ולא היה לי את הרגליים להגיב אליו.
התחרות הראשונה הייתה best whip, שבסט וויפ זה כשהבן אדם על האופניים קופץ, בעצם צריך להביא את האופניים לזווית הכי חדה של 90 מעלות בניגוד לזווית הישרה ולהחזיר את האופניים. התחרות השנייה הייתה best trick, שזה בעצם פשוט כל אחד מביא את התרגילים הכי קשים שיש לו. תחושה מדהימה, בגלל זה אנחנו עושים את זה, בגלל זה תחום שמתפתח כל כך מהר. היה הפנינג רציני, תוצאות יפות, אנשים היו מבסוטים מהזמנים. הוא המדהים, היה כיף גדול על הבוקר לראות פה את כל הרחבה. זה היה קשה ואין לי מילים פשוט על המסלול הזה. חגיגה גדולה, או כמו שאמרתי, זה אחד האירועים המרכזיים של השנה בענף הקרוס קאנטרי, וכל הכבוד שהם ממשיכים על הגל הזה. שנה הבאה אתה פה גם, עושה את זה שוב? בעזרת השם, השנה הבאה אני עושה את זה שוב ובגדול.